הבוקר בא בחיפזון, הזמן דוהר כחשמלי. אני חוטף פרוסת מזון, היא מכינה קפה אלי. טעים תמיד, מתאים תמיד, החליט קפה. הוא קצת עייף וגם מוטרד מדיונים בלא תכלית. אך יש פתרון אם במשרד נמצאת קופסת קפה אלי. טעים תמיד, מתאים תמיד, החליט קפה אלי. את במטבח ובכביסה את כוחותייך כבר כילית. תשבי לנוח בחורסה ותלגמי קפה אלי. טעים תמיד, מתאים תמיד, החליט קפה אלי. בחוץ הרוח מנהל, זו שעת הספר ותקליט. על השולחן שביניהם שני ספלי קפה אלי. טעים תמיד, מתאים תמיד, החליט קפה אלי.